שלום חברים, שמי שאול לוי ואני בלוגר תיירות. הכנתי עבורכם מספר סרטונים על המלונות הכי מומלצים בטיביליסי. אם אחד מהם מוצא חן בעיניכם, תיכנסו לתיאור הסרטון, יש שם לינק למחיר הכי טוב שתוכלו להשיג עבור המלון הזה. בנוסף לזה יש באתר שלי עוד המון המון המלצות על אטרקציות ועל טיולים בטיביליסי. תהנו. We're up to 40 people, we can organize it. זה הבר שנמצא על הגג של המלון. עשו בשכל עם הנוף המדהים שלהם. הגג הזה גם נפתח בימים יפים. אפשר לפתוח את הגג. אין ספק, המלון עם הנוף הכי מושלם של טיביליסי. ממש כל העיר, במיוחד העיר העתיקה, נמצאת מולנו. מקלחת ענקית, אפשר לרקוד במקלחת. מרפסת ענקית, שוב עם הנוף המדהים שיש למלון הזה. זה ממש מתאים לזוגות צעירים, אמבטיה שקופה בתוך החדר. זאת סוויטת ירח דבש, בהחלט מתאים לזוגות צעירים. אפשר לעשות פה אמבטיה מול הנוף.
יש גם מרפסת גדולה. זה מרכז טביליסי עם גשר המפורסם שלהם, גשר השלום. ממש מול הרחבל. חדר מדהים. נוף מדהים, מהמלון בוטיק הזה, מלון שבתים בעיקר לזוגות, מלון רומנטי הם מגדירים את עצמם. יש עלייה די תלולה להגיע למקום הגבוה הזה, כך שזה לאנשים שמסוגלים ללכת ברגל. קצור, זה מלון של צעירים. נוף מדהים, חדר סביר. Thank you.